בוקר טוב, שבוע טוב. לא, זה הראשון, זה... כן, אנחנו אוחזים במאמר, דיבור המתחיל, לפיכך נקרא ראשון סופרים תז. אנחנו, כן, אין לנו חלוקת אותיות פה בנוסח שלפנינו, אז אנחנו דיברנו על... אנחנו אוחזנו בעניין של טמטום הלב, אנחנו בעצם הולכים לפי הסדר של המאמר של אלתר רבי במאמרים קצרים להבין עניין טמטום המוח וטמטום הלב. הסברנו מה העניין של טמטום הלב, לא נחזור, והעצות על זה. העצות על זה הן שלוש עצות שבעצם הן הולכות לכיוונים ממש שונים לחלוטין. העצה הראשונה זה מבעת שינלי, שזה... עוד לא הסברנו מה זה טמטום המוח. לא, טמטום הלב, הסברנו. אולי אני טעיתי ואמרתי טמטום המוח, אבל הסברנו מה זה טמטום הלב. כמה ש... כן, העצה הראשונה היא עצה של מבעת שינלי, אנחנו בדף פי וו נתחיל. כן, אולי נתחיל בסוף. סורי, פי איי. אבל איפה זה? כן, כן, סליחה. איזה דף? אנחנו נתחיל בפי ד', סוף, אני צריך מעדק. בסדר. נתחיל בזה. כן, אנחנו נתחיל בסוף פי ד', ממש. כן, אני רק מסכם ואומר שהרב דיבר לגבי טמטום הלב, ביצה הראשונה זה מבט שינלי, ויש בזה סוג של התאמה שכלית בעניין הזה. כן, והזוהר הקדוש מבטא את זה נפלא שבמשלה של זה לבול עץ שלא נתפס בו האש, שמבטשים אותו ואז נתפס. כלומר, אתה מוריד לו את נקודת הגסות שלו, אתה לא עושה אותו פחות עץ, אתה עושה אותו פחות זה, את הגסות שלו אתה מבטש, ואזי האש נתפסת בו. אחד, עצה שנייה ועצה שלישית, עצה שנייה עם משהו בכיוון ממש הופכי, בוא נחשוב רגע. מה זה? תתבונן בעניינים מרוממים וגבוהים. בראשונה, למה? מי אתה בכלל? ובשנייה, אתה מתבונן בדרגות של אור אין סוף, שלי לפני הצמצום במדרגות הנעלות שבו. כן. כמובן שזה לא, מה זאת אומרת? זה לא שאני מתבונן, שבבינוניות הראשונה אני מתבונן למה מי אתה בכלל, ובשנייה אתה ואתה בכלל, אתה מתבונן בקדוש ברוך הוא. כן, זה באמת לא סתירה. אבל בוא נגיד, יש פה איזה תנועה הופכית. והשלישית זה גם כסוג כזה של תרבה באותיות תורה. תרבה באותיות תורה, זה לא עניין של הבנה והשגה. כן, אבל הרב אומר שזה מה שצריך. אומר, ואם זה לא עזר, בדף פי ד' למטה, אמנם כאשר עשה כל עניינים אלו, אמר, תורה, התבונן בעניינים נעלים, התבונן במעמדו מצבו שהוא עניין מבט שינלי, ומכל מקום, הנה כל העצות לא הועילו, הנה זו רעה שאין זה רק מה שליבו מטומטם, אין זה רק מה שליבו מטומטם, גם ליבו מטומטם, אנחנו לא נגזול מזה שום דבר, כי אם שיש לו גם טמטום המוח. מה זה טמטום המוח? אנחנו נדון בזה. עכשיו אנחנו מתחילים לדון בעניין הזה של מה זה טמטום המוח. איך מבחינים בזה? אז הוא אמר, איך מבחינים בזה? אז אמר הרב בדבר ראשון ככה. הדבר ראשון ניגשים ללב. אלו מה הבעיה שלי? הבעיה שלי, אני לא מתפעל מאלוקות. למדתי וזה, ואני לא מתפעל מאלוקות. ולכן, אז הוא אומר, דבר ראשון אתה אומר, לא מתפעל, הולכים על הלב. אתה מתחיל מלמטה, כמו שאינסטלטור, מבודד למה יש את הנזילה. לאט לאט מתחילים. דבר ראשון, מתחילים משהו פה, נזילה, אז זה מהמקום שנוזל. מה, תתחיל לבדוק את השירותים בחדר השני? לא. אז אתה מתחיל דבר ראשון לבדוק, לא מתפעל, מה בודקים? את הכוח המספעל. את הכוח המתפעל. לא תתחיל לבדוק בכובע של בשיבר של העירייה. עכשיו מסתכלים. לא מתפעל, מה אמור להתפעל? בעיות לבביות. אתה בודק, עושה את העצות, הייעוצות לעניין של הלב,
אתה מבטש את עצמך, מסביר, אתה רע, רשע, משוקץ, מתואב, וכל מיני, כל מיני כאלה. שכל השמות שכינו אותו חכמנו, זיכרונם לברכה, למרות שאתה מקלל, אבל אתה אומר, זיכרונם לברכה. אולי בגלל זה אל תראה בכותב שם חזל, בשביל שלא יהיה סתירה בין הדברים. כי הוא מקלל. אז לברכה, אז לכן הוא אומר, יפה, הנה כבר יצא לנו חידוש, חידוש פורימי. לאחר, ואחרי זה אתה מתבונן בניונים גבוהים, אתה יושב ומתבונן בהמשך עין בייז, ולא איזו בלבד, אלא תוך כדי מלמול ואמירת אותיות תורה, שהתורה נקראת תורה עיר, תורה אור, והיא אמורה לבוא ולפקוע, ואתה רואה ש... לא עוזר כלום, אז אתה אומר, כנראה נזילה במקום אחר. זה לא מהלב, כנראה זה המוח. ועכשיו בוא נראה מה זה, אז הוא אומר ככה. כן, אז עוד פעם. זה לא נזילה, זה הסתימה. כן, השיבר, כן, זה העירייה השמה. אבל אתה יודע, יש, נגיד, יש נזילה למישהו, לשכנים. אז מה, אז מה, מה שכן נורמלי אומר? זה לא ממני, כנראה זה מעל, זה רק מחלחל דרך הצינור 4. אין? אז זה לא סדר נכון, דבר שתבדוק פה, תבדוק בקומה שלך, עם הנזילה, אם יש נזילה. אחרי זה תלך, לא הלך, לך למויכים. כן. אז אומר פה, רגע, אנחנו... מה קרה, אתה עשית פה מן? תדלת, פייה, בסדר. כן, אז אנחנו רוצים, והנה, זה הוראה, שזה רק מה שליבו מטומטם, לא שאנחנו שוללים את העניין הזה, אנחנו לא שוללים את העניין שליבו מטומטם, זה תמיד קל להיות, אלא כי שיש לו גם טמטום המוח, והוא אשר מוחו אינו כלי שיוקלט בו האור. זאת אומרת, ופה, בזה נקודה קצת, קצת, קצת עדינה, אם אתה לא מתפלל, סימן שלא הבנת. לא, זה לא הבנת. לא נקלט בך. העניין לא נקלט בך. ברגע שהעניין לא נקלט בך, אז בעצם אתה לא יכול להתפעל ממנו. אתה לא יכול להתפעל. ועוד נוסף לכך, קורטוב של טמטום הלב, והנה לך, אטימות מוחלטת. ומכיוון אשר הטמטום הוא גם במוח. לזאת לא הועילו כל העצות הנ"ל. ודאי, זה לא יהיה. עכשיו, מה זה טמטום המוח? הטמטום המוח, באופן כללי, בא. משהו תקוע לו במוח. עכשיו, פה אנחנו צריכים כל מה לחשוב. מה זאת אומרת? אם כך, אז נראה, מה הוא יגיד? הוא יגיד, זה שקיעה בתאוות. אז אם כן, כל הפרופסורים, הם פשוט מאוד, הם לא שקועים בתאוות. כי אם הם פרופסור, זוכה בפרס נובל. הם קשקועים את זה. אבל... אתה לא תתווכח מהמאמר, סליחה. אמר לא אומר, כי הם, בגלל שהם חיים את ענייני העולם הזה, הם שקועים את העבוד. הראש שלהם לא קולט תורה, קולט רק ענייני העולם הזה. אז כלומר, אתה אומר, זה רק בתורה, טמטום המוח, זה רק בתורה. בסדר, יכול להיות, בוא נבדוק, בוא לאט לאט ננתח את העניין. אומר הרב, הנה הסיבה לטמטום המוח, היא מצד ריבוי השיקוע בתאוות. גם בתאוות היתר. ומצד זה אינו כלי לקבלת או קליטת האור האלוקי. זאת אומרת, מה זה השיקוע הזה? מה הוא רוצה להגיד פה? וזה נקודה דקה, העניין הזה, לכאורה. כי האם הוא... מדבר פה אדם ששקוע בתאוות. עכשיו בואו נסתכל על זה סדר. זה שקוע בתאוות. מה היה הגורם לטמטום הלב מקודם, מה אמרנו? מה היה הגסות וגסות של נפש הבעמית, כן? מה זה היה? זה לא שקוע בתאוות? אה? זה לא שקוע בתאוות? בדיוק, זה מה שאני רוצה להעלות פה. יפה, נכון, אבל זה מובנות גסה.
הוא נגס, כאן שקוע, הוא מטפח ועובד על זה ומשקה וחורש ויותר את כל התאבות. בוא נראה רגע עוד פעם אחורה. ומה אומר? צריך להיות ליבו חלל בקרבו, זה העניין. קודם אמר, ליבי חלל בקרבי. ברגע שליבי לא חלל בקרבי, אז אני בעצם, הלב לא יכול להכיל. הוא לא, הלב צריך לתפוס עניינים ולהפוך אותם משכל לרגש. כן? ברגע שהלב תפוס, אז גמרנו. עכשיו, בוא נראה מה נקודת ההבדל. ובואו נזכר גם כן בנקודה הזאת של מה שדיברנו בשיעורים מקודם, בפעמים הקודמות. אנחנו דנו, התלבטנו, זה באשמתו או זה לא באשמתו? זה באשמתו, לא באשמתו. ואמרנו שזה באשמתו ולא באשמתו. זה בעצם מה שאמרנו. אמרנו, זה סוג של נפילה מן השמיים. איזה נפילה מן השמיים? מצד אחד זה אני עשיתי את זה. כן, אני מלא, אני מלא בעניינים אחרים, אני מלא בעניינים אחרים. ומידך גיסה, אז זה לא מספיק, כאילו, הקדוש ברוך הוא גם עוזב אותו. כלומר, אם אני אגיד את זה בצורה כזאת, לכאורה, טוב. זה גם תאוות נפשיות. רגע, עוד לא, תעזוב, אתה רץ למקום אחר. אני מדבר, אני חזרתי ללב. אני אומר ככה, אני צריך להיות כלי להכיל, הלב שלי צריך להיות כלי בשביל להקל את העניין הזה. הוא עסוק בדבר אחד. לאהוב, אני לא רוצה להגיד שלאהוב אפשר רק דבר אחד, כן? אבל באמת זה ככה כתוב. חמוץ ומתוק ביחד, אתה לא יכול. אפשר, למה לא? באותו רגע. באותו רגע בטח שכן, אוף עם אננס, מה? אני יודע מה, גם לי זה נראה אבסורד, אבל יש מיליארדים של אנשים שאוהבים את זה, לא נעים לי להגיד. אם אתה מייצג אותם. אני לא, אני באמת לא מבין את זה, אני לא מבין איך אפשר לעשות את זה. בואו לא נדבר על זה עכשיו, אבל... ברגשות, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה כל כך אהבה. אבל בהתעסקות שהלב, לעכל דבר, לאהוב, נגיד בני אדם, נגיד לאהוב את המשפחה, או את הילדים, או את החברים, זה לא סותר, זה אהבות אחרות, הם לא מתחרים על אותו מדף, על אותו כיסא, בכיסאות המוזיקליים. אבל ברגע ש... לכאורה צריך להיות, לא יודע, אני בדיוק גם חשבתי על זה ככה במקווה, חשבתי היום על זה, על העניין הזה ש... זאת אומרת, נגיד, מה אני יכול לעשות? אני לא התאהבתי בו בקדוש ברוך הוא, נו, מה אני יכול לעשות? לא התאהבתי. זה נשמע אבסורד, לא רגע. מה? מה זה נשמע אבסורד? כי זה החיים שלך. סליחה, בסדר, לא התאהבתי. מה אני יכול? סגרו אותנו בבית יחד. לא התאהבתי. לא התאהבתי. מה אתה אומר? מה זאת אומרת? זה החיים שלך. זאת אומרת, בעצם צריך להיות שאם כל מי שיכניס אותי הביתה, וזה נכון, מה? מה זאת אומרת? אתה חי בבית הזה, אתה צריך לאהוב את הפרטנר שלך אם הוא לא מעצבן. כן. נכון. נכון, כך צריך להיות. אבל, נעזור, הוא אומר פה ש... הלב שלו תפוס, הוא לא יכול לזה עכשיו. זה שהלב שלי תפוס, זה סוג של, זה של גרומה בנזיקין כזה. זה לא, הלב שלי תפוס, אני לא עשיתי שום דבר נגד אהבת השם. אני לא עשיתי משהו נגד אהבת השם, אני הלב שלי תפוס. הלב שלי תפוס, אז אני צריך להקוט בעצמי, עד שאני מתרוקן, ואני יכול... פה, אצלנו, בוא נגיד ככה. זה לא אותה נקודה. המוח זה עניין אחר, ואני אסביר. זה קשה קצת, אבל אני אסביר.
נגיד, בואו ניקח ממקום אחר, מקום לא טוב. נגיד, יש, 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 יש בהלוך, יש מוצר, יש, יש כפיילה. כפיילה זה, זה טבח גוי שבאים לתת לו לתרום אחד משישים. אתה קולט מה זה? אחד משישים, ולא של תבלין. לא אם שמו כמון או לא. כמון, איך זה רואה? היה מישהו שאמר, או כוסברה למשל. אין לזה עוד כוסברה, או... זה אחד במיליון אתה מזהה את הדבר הזה. אבל לא, זה בשר כזה ובשר כזה. אין, והוא בא מזה. תחשוב, איך... איך... איזה... עכשיו, מי זה צריך להיות טבח גוי? תגיד, למה? למה טבח גוי? לא בטח, כי אסור, זה איסור. לא רק בגלל זה, בגלל של להיות בכזה מקום שאתה, שאתה מרגיש אחד משישים, לא של תבלין, של, של, של בשר בחלב, מי, מה? זה חלבון, זה חלבון. נקסט, מה, מי יכול בכלל? צריך להיות גוי בשביל, בשביל להיות במצב עדין כזה, במצב של עדינות, ש... נפשית כזו עכשיו, ויש אנשים כאלה, אתה יודע מה זה אנשים? שהם חיים את העניין, זה פיתוח של, של חושים. גננים. חושים, אמא שלי אמרה לי שסבא שלה, העבודה שלו היה אדם עם, עם כסף, העבודה שלו היה, שהוא היה, עם, הוא היה מומחה לבדיקת חומץ. חומץ בניין, חומץ פירות, איך כך? הוא היה שם עם, את האצבע והיה אומר מה חסר בזה. הוא לא היה תואם, הוא היה... שם את האצבע ותאם, אבל, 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 עכשיו, בן אדם כזה שכל המציאות שלו זה, הוא טעמן, כן, על שם זה חברת טעמן, כן, זה של החיקויים של הבדץ, כן, אז, הוא, הוא טעמן כזה, הוא כל דבר, הוא טועם, הבן אדם הזה עכשיו תאר לך יום אחד, אתה יודע, הוא למסעדות, חסר באפיצות, חסר בה, או ליין, אתה יודע, זה עגול, או גוף פירותי, אתה טעמת פעם, טעם פירותי בזהו, אני יודע, טעם קפה ביין. מאיפה המצאות האלה? הנה, או יש לנו יינן פה, הוא יודע. הוא כן יודע. אני חושב שכאילו, איפה זה מגיע? באמת מגסות או... כן, כן, כן. אני חושב לא, בסדר, אבל אני תמיד אוהב לספר את זה שהיה פעם, קראתי... איזה מדור בעיתון, והוא מספר שווייקידו, והאפיצות והפריחות, הטקסטורה, לא, מה אתה זה? לא, זה מובן. טקסטורה וטעם, למשל, תיקח ביסלי ותשרה אותו במים, הטעם נשאר אותו דבר, אבל דפקת את הביסלי. כן, אז הטקסטורה, גם אנחנו יש לנו חוש מסוים בדברים האלה, כן? או שאתה יודע, כל מיני דברים. מה זה נקרא להחריש? כן, להכריש. עכשיו, אבל... אז הוא כותב שם בזהו, ואז ישבנו והזמנו, וזה הלאה, זה 300-200, ואז רצינו, אחרי שהם מרביצים וזולים, ואז רצינו משהו בשביל הנשמה, והזמנו עוגת שוקולד. אני חשבתי כבר את זה, אני יודע, לפחות בשקה שזה יהיה, אני יודע, ניגון, צועני שינגן, ואז הם הזמינו בשביל הנשמה. נו מה, זה, אבל בכל זאת, יש פה איזושהי מיומנות מוחלטת. עכשיו תבוא, תאר לך אחד כזה בא, ועל התוגנים, זה לא צ'יפסים, זה תוגנים, הוא בא ולקח... קטשופ ועשה ככה. זה ידפוק לו את, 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 את החוש הטעם שלו לשנתיים. גם וזהו, ביעיננים אמיתיים, אז מה, הם תואמים יין, הם באמצע, הם לא עושים גבינה צהובה, גבינה, וטובה זה צריך להיות, כן? אתה לא יודע אולי, כן, נכון, אתה יודע. פרמזן הם צריכים משהו שגדל במערה, באיפשהו. זה, החוש הזה, החוש הזה, אם אתה פגמת בו, אם פגמת בו, אם, איך הם מסתכלים על זה, אתה התגשמת. אצלם יצאת שם, אתה התגשמת. נשבת ואכלת קיגל,
וצ'ונט ויאפצו. התגשמת, אתה איבדת את, ה, את, את החושים הדקים שלך. זאת אומרת, אתה לא בן אדם, אוקיי, ירדת לעם, אוקיי, יאללה. הנייטיב, חזרת להמונים. על דרך זה, בכל משהו, בכל מומחיות, שזה דורש איזה משהו דק, עדין, זה גס ומגעיל, אבל דק ועדין, אז ברגע שאתה, יש דברים שגורמים, שאתה מאבד את המדרגה שלך. אתה, עכשיו, באלוקות, אני מאמין שזה לא מדובר פה על השכל. זה לא רק, זה לא מדובר על השכל. זה לא רק שאני קורא מיימר, שאני לומד מיימר, ואני חוזר, לא ככה, שרי ככה, וזה בדיוק אותם מילים, רק עם איזה הטיה, או מילה, או אות, או, או איזה, או מה, עם... מה הבדל הזה לשכל, רגע, רגע. אני אומר, לא רק זה, לא רק זה, אלא יש פה נקודה יותר, שאתה, שיוקלט אצלו, האלוקות של הדבר תוקלט אצלו, וזאת מדרגה אחרת לגמרי. זאת בעצם מדרגה אחרת לגמרי. מה קורה שהאלוקות נקלטת? מה בעצם קורה? איך אני יודע שהיא נקלטת? תראה, כל עוד שאין נזילה אצל השכנים, אז הכל טוב. אנחנו אנשים פרקטיים. אם הלב מתעורר, אז הכל על הכיפק. אתה יכול לשאול עליו, ומי אמר שהתעוררות לבך היא התעוררות אמיתית? אז יפה, בסדר, אין הדבר סוף אם ככה, אנחנו נמשיך ככה. איפשהו צריך, אנחנו לא יכולים לדרוך לעצמנו על הזקן כל החיים. אין? להיכשל בעריכות זקננו. אין? לדרוך עליו ולהתאפך ולהתפלש. בכלל, ברוב הדברים בחיים, צריך לדעת, אם אתה תפקודי, חבל לקחת כדורים. אם אתה מה? תפקודי. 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 אם אתה תפקודי, אם אתה מתפקד, יאללה קדימה, תמשיך לתפקד. לא צריך מיד לרוץ ל... מה שעובד, אל תתקן. כן, מה שעובד, אל תתקן. כן, מה שעובד, אל תתקן. בסדר, מקסימום, אתה תעלה תשב בחצי שפר ברנגן, וישפשפו אותך, לאט לאט יכול להיות שתגלה פתאום שמה שהיה אצלך אתמול התפעלות, בכלל אתה התפעלת רק מעצמך, בסדר. עם חברים טובים אפשר להגיע רחוק. אפשר להגיע רחוק. אפשר תוך כדי תנועה להתתקן. עכשיו, ככה, לי מציק פה, מציק לי, זאת אומרת, ככה, הטמטום המוח בעצם זה, אם אני אגיד ככה, אתה אשם או לא אשם? זה לא שאתה הכנסת מקל לגלגלים פה. אתה פשוט מאוד, אתה הפכת ממדרגת אדם למדרגת כלב. תחשוב רגע על ההוא, נו מה, על ההוא מהטעמים, כן? על ההוא מה... מי הטעמים, או תחשוב איזה צייר שפתאום קיבל איזה משהו בלבול בעין והוא רואה עקום את הדברים, או לא נכון את הדברים. יש פה, זה השתנות מוחלטת, זה אני ירדתי מדרגה לגמרי. זה לא שיש לי בעיה, זה לא שהלב שלי לא פנוי. אז יתפנה, אז הכל יהיה בסדר שהוא יתפנה. אבל פה זה משהו הרבה יותר עמוק, הוא בעצם... כל המדרגה שלו היא לא אותה מדרגה, זה לא נפילה מן השמיים, זה לא הקדוש ברוך הוא עשה לך, זה משהו הרבה יותר נעלי. זה משהו הרבה יותר דק. ולכן זה יכול להיות שיש פרופסור שהוא זולל וסובר. אצל הפילוסופים העתיקים, עד, עכשיו יכול להיות שאני בסוף ממציא עכשיו משהו, כן? עד אריסטו, לא, סוקרטס, למשל, סוקרטס היה נחשב, הוא היה מה? הוא היה אבי אבות, כן? אבי אבויס, הוא היה רבה של הרבה של אריסטו. אריסטו הוא חידש משהו בפילוסופיה. אתה יכול להיות חזיר ופילוסוף. זה הסיפור, מה? שאומר, אני עכשיו לא אריסטו של האסכולה. אני לא יודע בדיוק מה תפסו אותו, אבל הוא אמר, אני לא אריסטו של האסכולה. אבל לפני זה, סוקרטס היה אדם
היה אדם צנוע, שפל בערך, היה מדבר עם כל אחד, לא היה, והיה את המושג הזה, פילוסוף? פילוסוף זה צריך להיות אדם מופשט מכל עניין, זה צריך להיות שכל טהור, בלי נגיעות. לכן, זה המושג האמיתי. פילוסוף זה אדם טהור, שכל, בלי, לא שלא מאפשר לשרשי רקע להפריע לו. הוא לא יורד ממדרגת, יש שם גם רגליים, יש ידיים לך, יש פי הלב, יש הכל, אבל זה הכל, זה ראש. זה ראש. ברגע שאתה מתחיל לתת הדגישים לדברים אחרים, זה לא שאתה מלא ולא יכול. ולכן אנחנו נראה פה תכף, הרבי יגיד, זה לא מדברים על הטייבס של היום. מדברים על טייבס של לפני שנה, של לפני 5 שנים, של לפני 10 שנים. למה? אתה ירדת ממדרגה, אתה לא שם, אתה לא כלי לעכל את העניין, להתאחד עם אמת, אתה לא אובייקטיבי לגמרי. אתה איבדת את האובייקטיביות שלך, אתה עם נטיות. זה מכשיר של מדידה, כן, אתה יודע, מיקרוסקופ אלקטרוני עם גרגיר על ההדשה. טוב, עד עכשיו.